אחים יקרים, שכל אחד מאיתנו יבין ויחדיר את זה למוח שלו, הדקת תבדק. עכשיו זה הזמן לתקן. הימים הללו זה ימים שלא יסולאו בפז. אין ימים כאלה. רבנו הארי כותב, אם אדם היה לו מוח בקודקודו, היה עוזב את העבודה בימים הללו ועוסק רק בתיקון נפשו. הוא אומר, מי הוא בעל שכל שהולך בימים האלה להתעסק בענייני העולם הזה? מפחיד! כך כותב הארי הקדוש. אחים יקרים, אפשר לשנות ואפשר לתקן וצריך לתקן וחייבים לתקן. ואדם בשבת הזאת ילמד תורה, ילך לשיעור תורה. אח שלי, אני מזהיר אותך, אל תיגע בעיתון כל השנה, ובוודאי לא בשבת הזאת. לא ידיעות הטומאה שתיים שהם ארבע, לא מעריב ערבים שלא בחוכמה, לא לאישה, לא לכלב, לא לג'וק ולא לעכבר. הכל בזבל, לא נוגעים בכלום. לא טלוויזיה, לא טלפון, לא כלום. שבת קודש, כי קודש היא לכם, בשבילכם. תקשיב טוב, אתה הולך להרוויח. כל מי ששומר שבת כהלכתו מוחלין לו על כל עוונותיו. רבותיי, כל שבת זה יום כיפור. הגמרא אומרת על הפסוק, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש מוחלין לו, שנאמר אשרי אנוש יעשה זאת ובן אדם יחזיק בה. שומר שבת מחללו ושומר ידו מעשות כל רע. שומר שבת מחללו, איך שומר שבת מחללו? זה שתי הפכים, שומר שבת או מחלל. אומרת הגמרא, שומר שבת מחללו, אם הוא שבר שבת מחללו, מוחלין לו כל עוונותיו. תגידו לי אתם, איפה יש עסקה יותר טובה מזאת? ספרו לי על זה. שותף לקדוש ברוך הוא, מוכנים לו עוונותיו, פרנסותו מצויה לו ברווח, נותנים לו חלה בלי מצרים. תגידו לי, איפה יש את כל הדברים האלה? מי שמענג את השבת, נותנים לו לחלה בלי מצרים. גם אוכל, גם נחלה. איפה יש דברים כאלה? אך שלי, אם אתה אוכל, אתה מקבל מלא. לא שמעתי דברים כאלה. אני יודע בדרך כלל שאוכלים יותר, משלמים יותר. אצל הקדוש ברוך הוא, רבותיי, העולם עובד קצת אחרת.